מדברים על הכפלת קצב הצמיחה, אנחנו למעשה מדברים על הכפלת קצב השינוי בחברה, ולכן אנחנו צריכים לבנות את המנגנונים שמאפשרים להכיל את השינוי. הדבר הזה מחייב הסתה של ההגנה מהמשרד לעובדים, זאת אומרת יותר גמישות בשוק העבודה, וזה יושב כאמור על אמנה בין הממשלה, העובדים והמעסיקים. באופן בסיסי הממשלה צריכה לתת רשת ביטחון צפופה יותר, מערך אינטנסיבי יותר של הכשרות של כוח אדם, כדי שאנשים יוכלו לצאת ולהיכנס בשוק העבודה, במקומות העבודה, במהירות. העובדים אמורים לתת גמישות ביכולת להעסיק, לפטר, לקדם ולתגמל, וגם המעסיקים צריכים לתת את חלקם בתוך המערך הזה. הנקודה האחרונה היא מדיניות הפיתוח. מדיניות פיתוח היא מאמץ מרוכז של המדינה, באמצעות חקיקה, רגולציה, תקינה, הסכמים בינלאומיים, שנועד לפתח תחום כלכלי. והשאלה היא, היכן למקד את מדיניות הפיתוח? והתשובה היא, שמדינות שזינקו, מקדו את מדיניות הפיתוח שלהם, במקומות שבהם לכאורה הייתה הבטחה גדולה, אבל היא לא מומשה. זאת אומרת, היה חשש או חשד לשוקי של שוק, ואנחנו מצביעים על המקומות האלה, שהם המקומות שבהם לדעתנו ייתכן שלישראל יש פוטנציאל כלכלי עצום לא מנוצל. אז עוד פעם ברשותכם, כדי שהמדינה תזנק, כדי שמדינה כלשהי תזנק, עליה למקד את מדיניות הפיתוח בשני אשכולות של תחומים. האשכול האחד הוא הנכסים הייחודיים שלה, הדברים שיש רק לה ואין אף אחד אחר, ומבחינתנו בישראל זה בעושר ראשונה, ארץ הקודש, מערכת הביטחון, העולם היהודי, והניסיון שיש לנו בפיתוח המדבר, הופכת השממה. בנוסף צריך למקד את המאמץ במגמות גלובליות חזקות ויציבות, כמו העלייה של הודו וסין, המחסור העולמי במים, אנרגיה ירוקה, הזדקנות האוכלוסייה או הצמיחה שצפויה באפריקה. והשילוב בין מדיניות הפיתוח לבין הנכסים הייחודיים והמגמות הגלובליות אמור לייצר את מדיניות הפיתוח הייחודית והגלובלית, שהיא תנאי לקפיצת מדרגה. הדבר הנוסף הוא שאנחנו יודעים שקפיצת מדרגה לאומית היא אוסף של קפיצות מדרגה אזוריות. ולכן אחד הדברים שאנחנו אומרים זה שמדינת ישראל צריכה לפתח את היכולת להצמיח אזורים. הבעיה היא שבכל אזור כזה יש מספר רשויות מקומיות, יש בישראל כ-250 רשויות מקומיות, אבל רק עשרות בודדות של אזורים שיש להם היגיון כלכלי, גיאוגרפי או דמוגרפי, כלשהו. ואנחנו אומרים שהגישה של האזוריות יושבת על התובנות האלה. ראשית, לכל אזור בישראל יש ערך מוסף ייחודי משלו. כל אזור כזה צריך לפתח את התחרותיות שלו בהשוואה לאזורים אחרים וביחס לעולם. האזור עצמו הוא מנוע לחולל את השינוי ולא רק השלטון המרכזי. ולבסוף, אנחנו חושבים שכל המכלול הזה יכול להפוך להיות מנוע צמיחה. כפי שאתם יודעים, השיחה על קפיצת המדרגה היא שיחה באמצעות שפה אחרת. בצד ימין אתם רואים את המושגים המרכזיים שהם המושגים של השיחה, של הצמיחה הרגילה. זה לא שיחה של חזון, זה שיחה של מדיניות כלכלית. המדיניות הפיתוח היא במקרים רבים מקומית, ושוק העבודה מתקיים מאזן נעימה. השלטון המקומי לא באמת נתפס כרלוונטי לצמיחה המהירה. שימו לב שבבחירות האחרונות הוא כמעט לא מוזכר. המושגים והידע ששולטים הם מושגים כלכליים. כדי שתהיה קפיצת מדרגה, אנחנו צריכים לדבר על החזון. אנחנו צריכים לבנות מוסדות שתומכים בשינוי. מדיניות הפיתוח שלנו צריכה להתמקד בנכסים הייחודיים והגלובליים שלנו. בשוק העבודה צריך לחולל את האמנה, והרמה המקומית עם מנוע צמיחה צריכה להיות מנוע צמיחה אמיתי. למה עכשיו? כפי שארז אמר, אנחנו מאמינים שדווקא עכשיו עשויים להבשיל התנאים שיאפשרו לישראל לזנק. שלושה דברים, שלושה יסודות יש להזדמנות הייחודית שנמצאת לפתחנו. ההזדמנות, הדבר הראשון זה השולחן העגול, שכונן, והוא לדעתנו תנאי הכרחי ליצירת התנאים, סליחה, הוא תנאי הכרחי ליצירת הבסיס לקפיצת המדרגה. הדבר השני זה שממשלה חדשה נכנסה לתפקידה, ובשנתיים הקרובות תהיה לה יכולת לקבל החלטות משמעותיות. הדבר השלישי זה הפתיחות שנוצרה כתוצאה מהמשבר. לכן אנחנו מזהים פה אפשרות להזדמנות ייחודית לשינוי מבני. אז מה עושים מחר בבוקר? יציבות מקרו-כלכלית, אבל פלוס מינוס. בכל המדינות שזינקו, הממשלות לקחו סיכונים, סליחה, ברמה המקרו-כלכלית, מבחינת אינפלציה וגירעון. הדבר הנוסף זה החזון.
נדרש חזון, צריך לפתח את המדיניות הפיתוח הייחודית והגלובלית, לעשות ניו דיל בשוק העבודה, ובכך נעסוק בעוד כמה דקות, לארגן מחדש את הרמה המקומית, ולזהות את אותו מוח מרכזי נדרש. ולפי ההיגיון הזה, בנינו את הכנס, כמו שאתם מכירים, ראיתם בתוכניות, בבוקר, ואחר הצהריים. ועכשיו, אני אשמח להזמין את שבת ראש האופוזיציה. אני לא רואה בגלל הרבה. אז גבירותיי ורבותיי, כפי שציינו במהלך המצגת, כדי לממש את החזון, חזון מהסוג הזה, חזון של ישראל 15, בדמוקרטיה מהסוג הישראלי, שני הצדדים של המתרס הפוליטי צריכים להסכים על מספר עקרונות וקווים מנחים לעיצוב המדיניות הכלכלית ולניהולה. ולכן, מימוש החזון הזה מחייב שהקואליציה והאופוזיציה ידונו ביעדים הלאומיים ובדרכים למימושם. עכשיו, לצערנו, כמו שאתם יודעים, שיטת הבחירות הישראלית מייצרת תמריצים חזקים מאוד להתנהלות קצרת טווח, סקטוריאלית, לעתים פופוליסטית. ולעומת זאת, החזון הזה מחייב ראייה ארוכת טווח, ראייה קיבוצית, שיחה מהותית. ועל הרקע הזה אנחנו גאים על זה שאנחנו מנסים, על הניסיון ליצור את המרחב שבו יכולה להתנהל שיחה אודות החזון הכלכלי והחברתי של המדינה. ועל הרקע הזה אנחנו מתכבדים להזמין את חברת הכנסת ציפי לבני, יושבת ראש קדימה, יושבת ראש האופוזיציה, להציג את החזון החברתי והכלכלי שלך. ואנחנו מאוד מודים לך שקיבלת אותנו בנוכחותך. תודה רבה.